שלג מארץ אחרת. כתבה ריקי זקן. חברתי נסעה לארץ אחרת, שם הכל לבן, היא מספרת. שלג לבן צונח בשקט, אין עלים ירוקים, רק עלי השלכת, וצריך לפלס את הדרך. חברתי שמחה בארץ אחרת, עם לבוש מיוחד, היא יוצאת לטעום את השלג. היא לא מתרחקת, השלג מאחורי הדלת, היא אומרת. יוצאת אל השלג הלבן, מעליו ענן אפור, מושיטה שתי כפפות ומריחה את הכפור. הסנאים מצטטרים ולא עוברת ציפור, רק שלג שקט ברחוב. חברתי מספרת על השלג הטוב. פתיתים לבנים נופלים ברכות מן השמיים, פתיתים קטנים של מים קפואים נוצצים את קו האופק חוצים. מישהו בטוח פיזר אבקת פיות לאוויר הפתוח, אבקת פיות שלא עפה עם הרוח. השלג צונח עגול וקפוא, חברתי מספרת על שלג קסום.